קברו של רבי שלום משאש, כאן נמצא קברו של רבי דוד עובדיה, מי שהיה בעצם רבה שציפרו, מי שם הרב היה גם הרב בפס, והרב כיהן גם ברבנות בעיר מרקש, הרב עלה לארץ ישראל, היה מרבנים של העיר ירושלים, הרב בעצם הגיע 25 שנה לפני שהרב משאש הגיע לירושלים, הרב דוד עובדיה עליו השלום היה כתובת לכל דבר שבקדושה, כמו שבמרוקו הרב לחם נגד האליאנס, והרב דאג שיהיה תלמוד תורה, בית יעקב, לדאוג לחינוך הילדים, כאן מפורסם, הרב היה גם דיין, עסק ברבנות כהמשיך מעשה אבותיו, רבי ישמח עובדיה, ואביו המפורסם, גם כאן בארץ הרב המשיך את הדרך בהלכה, בפסיקה, הרב היה הולך וסובב בכל ארץ ישראל, לחזק העדה המערבית, לחזק התורה, העירה, יש גם קהילת ספרו בעיר אשדוד, ועוד כמה ערים בארץ, הרב עודד את כולנו להמשיך את המנהגים, ספרו המפורסם, נהגו העם, שו"ת נתן דוד, שם בעצם הרב עוסק במנהגים ובהלכה. כאן בירושלים הרב הקים את המרכז הרוחני שלו בשכונת בית וגן, קהילת ישמח לב על שם אביו. בואו נראה מה כתוב בציונו של הרב, וכמובן הרב הוציא הרבה הרבה עשרות כתבי יד ויוציאם לאור דרך המכון שלו ישמח לב. בואו נראה מה כתוב, פאר החכמים והדיינים ונשוא פנים. קרן התורה והקדושה והחינוך, התאו בארץ מרוקו, אבי יתומין, דיין אלמנות, רבים משים מאבון, גדי שישים, נפשי קידושים הרעילים ותחשישים, אבינו כבוד מורנו הצדיק החסיד כמו עוד רבי דוד מסעוד עובדיה, זכר צדיק קדוש לברכה, ראב"ד בעיר הקודש צפרו, פס מרקש, בין לאדונו אביו הצדיק, הרב הגאון הקדוש מורנו הרב רבי ישמח עובדיה, נולד בכ"ו בניסן שנת התרג, התבשם י"ח באייר ל"ד בעומר, ל"ג בעומר תש"ע. זכותו יגן עלינו כל יום ועשרה.